יודע טוב מאוד על מה אני מדברת. נשבח, אני לא יודע כלום. אנחנו הרבה מאוד שנים בבית ספר הזה. אנחנו נעלה אליכם. חלש מדי. זה עוד לא נגמר. נו מרסל, צריך להוציא ממנו משהו? הוא יודע המון, אבל הוא לא מספר כלום. אנחנו בבעיה. מה נעשה? הם קשים השנה. יש לנו הרבה עבודה, בנות. האירועים הבאים מתארים את המאבק בין התלמידים והמורים של מחזור כף ב' בתיכון הדרים ביום שלפני תחילת הלימודים, הראשון לתשיעי 2010, בשעות 8 בערב עד 8 בבוקר. קודם כל סליחה על האיחור. טוב, תראו, מחר זה היום הראשון ללימודים. בעצם זה לא הולך לעבור שתיקה. אחי, בטח מה סיכמנו? אתה בטוח שזה יספיק? בטוח. אתה בטוח? יאללה. רגע, ומה אנחנו עושים עם המורות והשומר? אוקיי, אז ככה. אחר 12 בלילה, כולנו מגיעים מהבית ספר. למרות בהשתלמות, לא יוקר. קצת שכנועים, יוסי איתן, ובפנים חכה לנו נהיה אותו הולד שיש שמש להשכר. סגור? סגור! זה נותן לי כוח, הלו! שומעת? אתי דיברה עם ההורים. איריס צעקה את הפייסבוק, וטלי מלמלה לי איזה משהו באנגליש. בקיצור, אין לנו כלום. כנראה שאין לו ברירה. נצטרך להשתמש בכף האחרון שלנו. בכל מקרה, נדבר בקרוב. ביי! שבחרנו אותך, תשארי פה. אני אחת לקטרות. הלו, דונה, הם נמצאים פה. בית ספר שלך. תני לי לעשות את העבודה.
אני יודעת שאני אטולה זה הסחת דעת. לבד פצצה. לבד הם מסתירים אותה. אני מוכן לדבר. אתה יודע טוב מאוד על מה אני מדברת. זה עוד לא נגמר. הם קשים השנה. יש לנו הרבה עבודה, בנות. חיפשתי במעבדה, אין שם כלום. חיפשתי בספרייה. I'm passing the barbarian. I searched in the meat cloth. יכול להיות שסתם נלחצנו. בנות, אתן משוחררות. נפגש מחר בשבע בבוקר. אל תגיעו מחר לספר. הכל נעשה. אל תתקשרו. אביב, פס על ידי המורים. הלאה, מחזור, כף ב'. הייתי חולם על ג'ירף, זה קרייזי דרים. בטוחה שזה היה חלום?